שלום עדי, עכשיו איך מנהלים את ההגדרות של התבנית גם בהקשר של צבעים וגם בהקשרים שונים. אז קודם כל שימי לב שפה בצד שמאל למטה יש לך פה אזור שנקרא Theme Settings, ותחת General אז את יכולה לראות שפה את יכולה לבחור את הלוגו וגם את הפאביקון שמופיע למעלה בדפדפן, וגם אם את רוצה אז כל מיני אייקונים שיופיעו באייפון, את רואה באייפון וכן הלאה וכן הלאה, מלא מלא גרסאות שונות של הגדלים השונים של הלוגו. אני מציע להישען ממש ממש על אותו גודל של הלוגו הקיים, אותם גדלים, כדי שזה ייראה בוודאות טוב ויפה. לפעמים מלאים לוגו גדול מדי, אז דברים מתחרבשים אחר כך בנייד. אני אגיד לך את הגודל בדיוק, אם אני לוחץ כפתור ימני ולוחץ אינספקט על הלוגו עצמו, אז אני יכול לראות שהאימג' אני אעמוד מעל זה, אפשר לראות שהאימג' למעלה היא בגודל של 192 רוחב על גובה של 37. אם זה מסתדר לך אז בכלל טוב. זה בהקשר הזה. יש לך גם אזור פה שנקרא הדר, שאת שאלת כמה שאלות לגביו. שימי לב ששמתי את כל ההגדרות כברירת מחדל, אבל יש לך פה למשל את הקונטקט אס, שזה הטקסט, וגם למטה את ביקשת איך להסיר את החיפוש, אז יש לך פה show search form, אני שמתי את זה על לא, ולכן הוא כבר לא מוצג. אבל יש לך פה עוד המון אופציות, ולכן אני מראה לך את זה. כנה לגבי פה כל האזורים האלה בצד, הברדקראמס והפוטר והקולורס ועוד כל מיני דברים. למרות שהקולורס הזה, יש לך פה את כל מיני צבעים שהם יחסית כלליים, אבל תעברי על זה. יש פה את הצבע הירוק ברירת מחדל, וצבע טקסט ברירת מחדל, והכחול ברירת מחדל. ועם זאת, יש גם אזור שהוא יותר מפורט שנקרא פה Theme Design, אני לוחץ על זה ופה אפשר לראות בעצם את הגדלים, את הגדלים של הטקסט, Page Title Font למשל, ששמתי שזה הכל על Open Sans וצבעים, ואפשר לראות פה, אני נלחץ שנייה על General, אפשר לראות פה את הצבעים הכלליים של האתר, את הגדלים, את הצבעים, קיצר, את הבודי, גם בבודי זה גם בכלל נמצא, הבודי פונט ובקראונד קולר וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, כל ההגדרות שהצבעים נמצאים פה, פה ובמה שהראיתי לך מקודם. זה הכל, אם יש לך עוד שאלות בבקשה.